אוקיי, תקשיבו, אנחנו בכביש 443, ויש פה אוטובוס עולה באש. אבי, לא יותר מדי מהר. בסדר. זה לא מהר, תראו, זה פחות ממור. לאט, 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 לאט. תאית, תאית, תאית. אוקיי, כולם מתים פה. פאק, איפה האנשים? תראו מה זה. וואי, תראו איזה... וואו, זה עכשיו קרה. תמשיך. זה עכשיו קרה. תמשיך. הנה, הלך לנו הזה. הלך לנו תעצור, תעצור, כאילו, תעצור. תיסע ממש לאט. תלם את השוטר. תמשיך, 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 תמשיך. אתה רוצה לעצור? לא, תמשיך לנסוע, תן לזה כוחות הביטחון לעשות שלהם.